שלום לכולם ושלום לכל מי שמנוי ורשום לערוץ שלי ביוטיוב. אז אחרי שלמדנו את אות A של החלק הראשון, גמרנו בעצם את החלק הראשון. עכשיו מתחילים את החלק השני. ודרך אגב, עוד שבועיים זה יוצבת, וצריך למהר את המאמר שלנו. אז עכשיו נתחיל את עוטביו של החלק השני. דרך אגב, החלק הראשון זה לכבוד ההילולה של סבתא של הרבי אריאל. החלק השני זה לכבוד אימא שלו. החלק השלישי זה לכבוד אבא שלו. נראה לי, לא. החלק השלישי הוא לכבוד פורים. והחלק הרביעי זה לכבוד אבא שלו. החלק הרביעי והאחרון זה לכבוד אבא שלו. עכשיו אנחנו בחלק השני. היושבת בגונן, חברים מקשיבים לכל אחד מהם. זה עוד פסוק משיר השירים. כתוב שמה, היושבת בגנים, חברים מקשיבים לכל אחד. רש"י פירש שהקדוש ברוך הוא אמר לנו, לכנסת ישראל, את מסודרת בגלות, בגולה, ורואה בגנים של אחרים, ובכל זאת אתם הולכים ויושבים בבתי כנסיות, בבתי מדרשות. אז החברים שהם המלאכים, חברים מקשיבים, שזה המלאכים, שהם חבריך בני אלוקים, דוגמתך, הם באים לשמוע את הקול שלנו בבתי כנסיות, והוא מעמיד אותך בו. מה כתוב שמה? שבשעת ישראל לומדים תורה ומתפללים, אז החברים שהם הקדוש ברוך הוא והמלאכים שלו, הם באים
להקשיב לנו. ועוד כתוב שמה שחברים זה מלאכי הארץ. למה? כן ביניהם לא קנאה ולא שנאה ולא תחרות. ולכן העוסקים בתורה ויושבים בגנים של בית הכנסת ובתי מדרשות, הנה גם החברים שמלכי סרטן מקשיבים לקול שלהם, כמו שאנחנו עכשיו לומדים את בנשי לגני, אז כל המלאכים באים אלינו כדי לשמוע אותנו שאנחנו לומדים תורה. הנה גם החברים שמלאכי הסרט מקשיבים לכולם, ולהבין זה יש להקדים תחילה מה שנתבר לאל, מה שאמרנו באותיות הקודמות, שהעבודה במשכן ובמקדש, ולהפוך את החושך לאור, שהחושך עצמו, שהחושך הוא יהפוך לאור. ולכן היה משכן מהששתים. למה? כי כמו שאמרנו בת הקודמת, שאנשי ששתים הם הופכים את הפתות דלמת דלתות דקדושה. והנה בזה יובן. מה שעושה המשכנים נקראים בשם קרשים. וכמו שכתוב, עשית את הקרשים למשכן, עשית את הממדים. אז למה הששתים את זה כבר גילינו? למה? למה? כדי להפוך את השטות דלא מתנה לשטות דקדושה. עכשיו, למה דווקא עומדים? לא. למה אנשי המשכן הם נקראים דווקא בשם קרשים, תקרא להם דברים אחרים, למה דווקא קוראים להם קרשים? וביאור העניין דהנה בהקדמת הזוהר בעניין האותיות שעלו לפני הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם, אז באו כל האותיות ורשו לברוא את העולם כל אות, אמרה אני האות הכי טובה ועליי כל העולם מבנה. וכמובן הגיעו כאן גם אותיות קוף ורש, הגיעו כדי להסתכל על
alle ti tradisco, alla sorte mi sbagliai. Vedemi chiude a mulla con il sbocco, a nascun di fratellam. Ot cusso fratellam, em, vedgam, ot rensigia, vede, kessel, cusso. Kufwens met zijn dikke zorg. Aan de gamsakker. In de kufwensen in de nagel dat het wij. Kuf. Het kuf wordt reeds dik ma, het dalet wordt de lama. Kerel uit de mele dalet. We kufle hei. De dalet verreint in het amim de gamba de gamba de moed van gamba per ons. De dalet de minstens de lut. De lut vernieuwd. De benstrot en strataman goed. De lamme kabellet klum. En de man met zarbe batalja. De batalja in de katholbeta. Het en ze vaam idut. Chochma bin adat chesed gvura tufer tuad inzad malchut. En de malchut zah hi acharon si in la migar ma klum. En la meat ma klum. Aval in nutanet. ובכוחות נפש האדם וכוח הדיבור שהיא מקבלת ולבון של הכוחות שלמעלה ממנה. וכמו האדם ובכוחות נפש האדם וכוח הדיבור שהיא מקבלת ולבון של הכוחות שלמעלה ממנה וכמו השפעת השכל והמידות. וכן אותיות ריש ומלשון עניות ודלות. גם אות ריש זה מלשון אני. כמו שכותב מחיתה דלים ריצם. וכתוב עוד מקום, כתוב שם ריש ועושר וכו'. רץ ואני ועשיר. ומלשון עניות ודלות הוא כמו שכותב. זה אמרנו.
Wenn Arztbilder die dann bringen im Schwimmbad bei uns und wenn ואת כתוב לא תסתחווה לכל אחר. אז אם בשמי ישראל אנחנו אומרים שמי ישראל השם אלוקנו השם אחר. אז אם עובד נלמד בהמשך האות. וצריך להדגיש את הרגע. ומחליפו חס ושולים בדלת. הרי שהוא גם כן מחריב עולמות. ויינו דגם דרש ודלת דמים. בתמונה שלהם ובפירוש שלהם ובכל מקום הרי הם מובדלים ומרוחקים. זה מזה בתכלית. למה? כי א', ב', ג', ד', זה בין הראשונים. ה', ו', ז', ח', ט', י', כ', ל', מ', נ', ס', ע', פ', ק', ת', ר', ור', זה בין האחרונים. נמשך. והיינו דעות ד' היא בקדוש ואות ר' היא מאותיות שהסתכלו על הצד של הבושה. והנה ההפרש ביניהם בתמונתם ודעות ד' יש לו קוץ מאחורה. לדלת יש סוג של קוץ מאחורה, מה שלרייס אין. הרי דעות יוד היא מורה על מה? על מה זה מורה אות? על הביטול. על הביטול. זה המלכות. המלכות זה השילות. אין לה מעצמה כלום. והוא
Le Frinsee betrachtet ein bisschen weiße Flut. Aber der, wo der Malchus da zählt, da zählt in den Schatten. Nekuda, Tana, Tachata in Schatten. ואיינו בית לבנחת השמותה לגבי כל השאר הספירות השאר מחזיק הוא כמו המכה בליני בכדי שיהיה כלי לקבלה וכמה אם הכלי ריקן הוא לא מחזיק. וכמה אמר, כלי ריק הוא מחזיק. אבל אם הוא מלא הוא לא מחזיק. הנה, אם ניקח את הלחץ. שלחת אין בו כלום ונעמיד אוכל או כוס ונעמיד עליו מים אז מה יקרה לכוס אם נמלא אותה עד הסוף במים ונשים עוד מים אז בעצם מה זה יקרה לכל למים שהם יספחו מהכל למה? אותו דבר כלי שהוא ריק הוא מחזיק את מה ששמים עליו אבל אם הכלי הוא מלא אז הוא לא מחזיק ואין סופך את הכל הוא כמו המקבל הנה בכדי שיק בכדי שיהיה כלי לקבולה הרי זה דווקא כאשר הוא פתח להסתבט שבאתי שלו דאז היא כלי לקבל את האמיתית השפעת הרב וזה לא מספיק עדיין מה שהתלמיד הנה בבחינת איזו מציאות כי אם דווקא כאשר יהיה בבחינת ביטל והיעדר המציאות ודרך אגב, יש סיפור על מישהו שהוא אמר הרבה לחיים בית ועדויות והיה קצת שיכור והוא הלך ברוסיה והשומר הוא שמע שמישהו הולך הוא שמע רגליים אז מישהו הולך אז נשאל
midden zo licht. De grond is dan maar een beetje licht. Kol ma הקבלה והמסל בזה מהאחון בכוח עצמה ודרך אגב זה שאנחנו לומדים שבוע שלגן נחשב שבועיים לפני שצוות זאת אומרת שאני וכל מי שיצפה בעזרת השם אחרי שזה ייכנס לעבוד שלי אז כל מי שיצפה בזה אנחנו עכשיו עושים אחרון לחג הגאולה של הרבי הקודם של חב"ד ולכבוד זה שהבן של הרבי שלנו הוא קיבל צאן נשיאות אמנם הוא לא קיבל בישבת אבל הוא קיבל למחרת וזה לקח שנה עד שהוא קיבל לפני סוף והמשל בזה מאחון בכוח התנועה להגביה איזה מסע שמסע קלה אלא צריכה שום מחנות רק המסע הארוך בכל זאת ומסע כבד, הנה כל מה שיצמצם את עצמו ביותר ביותר באחרון וזהו לא תמצא בגופי וזהו לא תמצא בגנשי הרוח ולא במצם הרחב עליה לבוא קיים בגנשי הרוח ושאין לו ביטול לגן של הרוח אין ביטל ומבן אשרינו נשייך לקבל דבר תורה אלא גם במי אשר מרחב עליה לבו קיים
Vermiş sepetli modu. לא באתי בתוך לי. צריך בלימודי. להתבטל. אנחנו... אלא כתום מצוות בפני עצמו, כמו התלמיד אשר באמפת רב הרי הוא יושב, חוטב מרר בהשגת העניין, הוא באמת צריך לדעת מה צריך לדעת. הוא באמת צריך בית מנשי. הוא באמת צריך בית מנשי רק לקבל דברי הרב, ואחר כן, ואחר כך התבונן ב... בדבר הנסוקות העניין. וחושב בנסוקות מייסי רק לכבל שכלו. וחוזר בהשגת העניין רק כפי חיוב שכלו. והיינו שהיינו בבחינת בית במצוות לגמרי, והמכה בלהמית הרי בטל בתכלי. וזהו כל עניין הקדוש שיהיה בבחינת ביטל בתכלית, ובזהו כל עניין האבד. וזהו הביטל לבחינת מלכות, ולכן כל הגילויים הוא על ידי השפלות והביטל דבחינות מלכות. ובזה יובן מה שכותב תפילה לדוד, איתה עצמת נכנני כעני ובינני. תפילה לדוד עוד התכנסות ההתכנסות והבית לבחינות מלכות. הנה הגודל בתוקף הנשמה. הבוקות שהיית בכל לבנני מפנימהו לפי שאני, אני ואביון. שאו בחינת שבת לבחינת עולם, לבחינת מלכות. וזהו האות דלת, מה שאין כנראה שאין בשום
um corpo como badalha de Sen bu konu sabitli ve cevabı. O bu konu İsus ve Gosut ve lakin mamin de çıkart yöntü çabisi yani yurt ve de yurt de çıkartı o senlemse yok o neler konu. Ve ders mamansı enlem sayakut lelukut vaniyut vadilut sulayn ve cagu fagayı emnatim de funut yiyet mitsin le devoğaz Yes, Mr. Arbay. Lama kiyet makuwa tuk tuk kon akal peyo den. Takhlis na betul wali denge bayim lila gyuli. Ukrilla kabala elem mitanu elem yam sel batalmod C'est sa mère. Et à dire, à mettre le bateau comme le matin, qu'un bateau est morte, tu vas de ton meilleur rôle de notre vie. Mais tu couvres de là, tu as de faire de la fenêtre, il se bat. Miska kolan bıraktı. Letved imara bimbe ele koydu. Uzağa koydu. O bebeğe mıkdır nasıldı. Ve tekafımını umuyordum amin.